שלום, אנחנו בתוך הערוגות של מצפה הימים. שימו לב, אנחנו בתוך בוסטן אורגני. מגדלים פה ירקות לתפארת. אנחנו הולכים לעשות סלט ערוגות. סלט ערוגות כשמו כן הוא. הכי פשוט בעולם, טעים, העיקר שהירקות יהיו טריים. לקחנו קצת ירקות שבאמת יצאו מהאדמה, ובואו נשטוף אותם. יפה מאוד. בואו ניקח קצת תעלים. העלים הצעירים הם הכי טעימים שיש, וכדאי להשתמש בהם. בטח של סלטים. כיף לבשל ככה בתוך השדה, למה אפשר לזרוק את הקליפות ישר לתוך האדמה, זה הופך להיות קומפוסט. כל מי שלא טעם קולורבי כזה מהאדמה, זה מדהים. תראו איזה יופי של צנוניות מדהימות, זה בעצם צנוניות שגדלו כאן בערוגה, קצת כוסברה. עלי מנגולד אדום, תראו איזה מדהים. קצת רדיקו שגדל פה, אבל אתם יכולים לשחק, מה שבא לכם. זה ממש לא חייב בדיוק בדיוק תעלים האלה. עלי נענה, תראו יש לנו פה סלט מהמם. עכשיו בואו נעשה את הרוטב. בואו ניקח שני שיני שום, נתחיל לקטוש אותם. סירופ רימונים, הנה הלימון. כיף לשחות ככה לימון. אתם לא חושבים? מלח, פלפל לבן, סומק, ערבבים. בוא נשים קצת שמן זית. וואי, וואי. יש לנו רוטב. אוקיי, לא יותר מדי רוטב. יפה מאוד. ואנחנו מערבבים בעדינות, שהרוטב פשוט יעטוף את כל הירקות. בואו נפזר קצת גרגירי רימונים. יפה מאוד. ובואו ניקח שקדים. שצליטו אותם עם קצת שמן ופלפל שעתה. והנה יש לנו סלט הכי יפה בעולם. אנחנו שמים קצת גבינה מהמחלבה פה במצפה הימים, זה מחלבה עם חלב אורגני, קוראים לגבינה הזאת נעמה, זה גבינה של בערך 16%, פצצה של גבינה. תכירו, זה אבו שוויד, הוא מגדל את כל הירקות של המלון, הוא חקלאי מדהים. תודה. נעשה לך ביס, ביס מושלם. איזה טעים. אתה גידלת. תודה שאתה מגדל לנו כאלו ירקות. תהנו.